נושא השיעור, החומרים ותכונותיהם. כבר משחר ימי האנושות מנצל האדם חומרים לייצור מוצרים. תקופות שונות בהיסטוריה האנושית נקראות על פי החומרים העיקריים שמהם ייצר האדם מוצרים. לדוגמה, תקופת האבן. תקופת הנחושת. תקופת הברונזה. ובתקופת הברזל. לרשותנו עומדים עשרות אלפי חומרים בעלי מגוון רב של תכונות. החומרים משמשים לבניית מוצרים שונים זה מזה במבנה שלהם, בתכונותיהם ובשימושים שעושים בהם. לדוגמה, חלונות מזכוכית, בתים מעץ, סירים מנרוסטה. יש מספר רב של חומרים, לדוגמה, הזהב. סוגי עץ שונים, אלומיניום, כסף, חמצן וזכוכית. לכל חומר יש תכונות ייחודיות משלו. לדוגמה, מצב צבירה של חומר. חומר יכול להיות באחד ממצבי הצבירה: נוזל, מוצק או גז. לדוגמה, המים. המים כאן הם במצב צבירה של נוזל. וכאן מוצק. וכאן במצב צבירה של גז. תכונה נוספת היא הולכת חום. מוליכי חום טובים הם כסף, נחושת, זהב ואלומיניום. מבודדי חום הם עץ, זכוכית, צמר וקלקר. מגנטיות. תכונה כימית של החומר קשורה לתגובתו כאשר הוא בא במגע עם חומרים אחרים. תופעה זו נקראת קורוזיה. חוזק מבטא את עוצמת הכוח המרבי אשר בו החומר יכול לעמוד מבלי שהוא יישבר או ייסדק. ברזל לדוגמה, חומר חזק יותר מפלסטיק. אלסטיות, יכולת החומר המעוות לחזור לצורתו ההתחלתית לאחר שחרור מכוח חיצוני. גמישות, יכולת החומר להתארך או להתקצר כאשר מופעל עליו עומס. לדוגמה, גומי. ישנן תכונות נוספות כמו תכונות טכנולוגיות שמבטאות התנהגות החומר בזמן העיבוד או העיצוב. דוגמאות: כושר יציקה וכושר עיבוד שבבי. ישנן תכונות נוספות ורבות, אך בזאת נסיים.